とか。אבא שלי כועס על אשתו, אמא שלי מאוכזבת, אח שלי עסוק בסדר היום, ואני כותבת. חמותה מתלוננת על זאת שאין לה זמן בשבילה, ונילי עסוקה בלימודים. שי כותב שירים על בחורה אחת יפה, ונטע לא מוצאת את המקום שלה. אף אחד לא בא ואומר, אף אחד לא בא ואומר את האמת בפנים. להופיע בחוץ. כן. ועוד פה. חבל שאנחנו לא ישנות פה. ישנים. פה. אפשר לסדר, אבל לא, ההסעה שלנו צריכה לחזור הביתה. הוואן שלנו. לא, לא, אנחנו עוד חצי שעה נהיה בוואן. חלק מבינים אותי. תמר קפסוטו. זה השיר שאני תמיד מקדישה לעצמי כשאני בדאון. יש פה מישהו בדאון? כולם. כולם? ביאסתי אתכם? עבדתי ככה. אוקיי, רוב הזמן. אז אני מקדישה את זה לך באופן ספציפי. אמרתי בוא נעשה רשימה. כזה אנטי. התחלתי לפוס,
לבכות, התחלתי לבכות. תגידי, למה את זונה? לא שאלתי אותה, זה לא שבמקום אחר ישלמו לי יותר? נכון. אז מה? למה כולם מנצלים ורוצים עוד? למה כולם מנצלים ורוצים עוד? התחלתי לכעוס? לכעוס! התחלתי לכעוס! היית להם את הידיים, מי עוד רוצה לבוא? בואו!